התקופה האחרונה יכולה להיות מורכבת עבור הרבה מאיתנו. אנחנו עוברים דרך שינויים בחיים, החלטות חשובות, ופעולות שונות ממה שלקחנו עד עכשיו. אנחנו מתחילים להבין מה חשוב לנו באמת, איפה אנחנו רוצים לשים את הפוקוס שלנו. ובתוך כל התהליך אנחנו חווים באמת הרבה מחשבות ורגשות שמקשים עלינו לעבור אותו בכיף. הנשימה המעגלית היא כלי עוצמתי מאוד לשחרור פחד, לחץ וסטרס שמונעים מאיתנו לא רק ליהנות מהשינוי, אלא לזכור שהוא גם פה בשבילנו. סשן הנשימה של היום יתחיל ב3 סבבים של נשימה על הבטן התחתונה מהפה בצורה מעגלית. זה אמור להיראות ולהישמע בצורה כזאת. מהפה לבטן התחתונה מעלים לחזה ונושפים. זה בעצם נשימה עמוקה ונשיפה. תוך כדי הסשן אני אנחה אתכם איך לנשום בכמה, מתי לעצור ומתי להמשיך. בואו נתחיל בעוד 3, 2, 1. בטן, חזה, החוצה. בטן, חזה, החוצה. בטן, חזה, החוצה. בטן, חזה, החוצה. מעולה, להמשיך. בטן, חזה, החוצה. בטן, חזה, החוצה. שמרו על קצב. בטן, חזה, החוצה. מעולה. מעולה, תמשיכו, אנחנו עושים עבודה מדהימה, אנחנו חצי דרך בתוך הסשן. מעולה, אנחנו מסיימים את הסשן הזה ב10 נשימות מהירות, מהפה, ועוד 3, 2, 1. אנחנו ניקח נשימה עמוקה ונחזיק את האוויר למעלה. אוקיי. תרשו לעצמכם להחזיק את האוויר למעלה, להרגיש את כל הגוף שלכם ולשחרר את האוויר. שחררו את כל האוויר ואל תיקחו יותר אוויר ל-45 השניות הקרובות. תחזיקו את האוויר למטה. שימו לב לאזורים בגוף שלכם שבדרך כלל נמצאים עם לחץ. שימו לב לאיך הם מגיבים להחזקת האוויר. פשוט תהיו מודעים לכל מה שהולך בגוף שלכם עכשיו. ואנחנו הולכים לקחת נשימה עוד 3, 2, 1. קחו נשימה מהפה, תחזיקו את כל האוויר למעלה, תחזיקו את האוויר ושחררו. קחו נשימה קלה מהאף אחרי ששחררתם את האוויר ותנשפו. ועם הרגשת מודעות לגוף, עיניים עצומות, אנחנו נמשיך עם הסבב השני בעוד 3, 2, 1. חצי דרך פנימה, תזכרו לתת לגוף שלכם להוביל אתכם, תקשיבו לו. ואנחנו נמשיך עם 15 נשימות מהירות מהפה בעוד 3, 2, 1. קחו נשימה עמוקה ותחזיקו את האוויר למעלה. תרגישו כל איבר בגוף שלכם נרגע הרבה יותר, ושחררו את האוויר. קחו נשימה עמוקה מהאף, כן, שחררו את האוויר. עוד נשימה קטנה מהאף ולשחרר. בזה אנחנו נתחיל את הסבב השלישי עם עיניים עצומות, חיוך על הפנים,
ועוד 3, 2, 1. שימו לב, הסבב הזה יהיה מעט יותר ארוך מהסבב הקודם, אז חשוב שנמשיך לנשום. לא משנה איך אנחנו מרגישים ומה, לסמוך על הנשימה, להמשיך לנשום. חצי דרך בפנים, תמשיכו לנשום. אם יש תחושה מוזרה שעולה או רגש מוזר שעולה, אל תתנגדו, תנשמו אליו. מפה אנחנו ממשיכים במהירות כפולה. מעולה, להמשיך, ואנחנו לוקחים נשימה עמוקה ומחזיקים. נותנים לכל האנרגיה שצפה וצצה ויצאה ונכנסה לעלות למעלה אל הראש שלנו ולשחרר את האוויר. אנחנו מחזיקים את האוויר למטה, לא לוקחים יותר אוויר במשך דקה שלמה. ,15 שניות אחרונות, ואנחנו הולכים לקחת נשימה עמוקה, ועוד 3, 2, 1, קחו נשימה, תחזיקו את האוויר, תעלו את כל האנרגיה שוב למעלה, תרגישו איך היא עולה לראש שלכם שאתם מקבצים את הבטן בפנים ושחררו את האוויר לגמרי. מעולה, עבודה מדהימה. קחו נשימה עמוקה מהאף, שחררו את האוויר וחזרו לנשימה נורמלית תוך כדי שאתם יושבים או שוכבים. פשוט תנו לגוף שלכם להירגע לגמרי, ובתוך המצב הזה, בתוך הסטייט הזה, אנחנו יכולים לשים לב איזה רגשות עלו, איזה רגשות יצאו, איזה רגשות אנחנו מדחיקים במהלך היום, ולפי זה אנחנו יכולים לשים לב איזה רגשות אנחנו מעדיפים להרגיש יותר במהלך היום ולנשום אליהם במהלך היום. אז תזכרו להיות מודעים לנשימה שלכם, להיות מודעים להומור שלכם, לחיוך שלכם, ולהירגע. אז אנחנו נתראה בסרטון הבא. עד אז, אם מעניין אתכם עוד על העבודה איתי, עוד פרטים על הדברים שאני מעביר ועושה, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שבקישור בביו. להתראות.